היו היה, לפני הרבה הרבה שנים, בארץ רחוקה רחוקה, חיו מלך ומלכת העולם. ואיתם גר שד כחול ומוזר. הם אהבו מאוד את השד, וגם הוא אהב אותם, ועזר להם לפתור כל בעיה שהתעוררה בממלכה. כשנולדה הנסיכה, ערכו המלך והמלכה משתה ענק, והזמינו את כל האנשים הכי חשובים בממלכה. אבל אתם יודעים את מי הם שכחו להזמין? את השד! השד כעס מאוד, ובעיקר נעלב מאוד. הוא נכנס אל הארמון והבטיח שביום ההולדת ה-16 של הנסיכה הוא ישוב וינקום את נקמתו. הוא התפרץ בצחוק מאושר ונעלם אל תוך השמיים הסגולים.